טוב, אז כמו שאמרתי לכם, אני עובר לאכול רק פירות, ובשלב ראשון אני הולך להשתמש בכלי לא טבעי, אבל אני מקווה שהוא מאוד יעזור לי, כי שייקים זה כמו מעדן וכיף לאכול אותם, ויהיה לי ככה תוך תקופה מסוימת יותר קל לעבור למצב שאני אוכל רק פירות. אחר כך כמובן שאני אשתדל לאכול את הפירות כמו שהם, בלי להשתמש בשייקים ודברים לא טבעיים. המכשיר הזה עלה 300 שקל, שימו לב שיש מכשירים יותר זולים, 300, יש מכשירים יותר זולים, אבל אחד מהשתיים, או שקשה לנקות אותם, כי הגומי שלהם נמצא בתוך חריץ בעומק, או שיש כל מיני... שנייה, אני חוזר אליכם. אז נחזור שוב פעם, או שהניקוי שלהם קשה, ופה אתם רואים שהניקוי לא קשה, הכל במשטח אחד, או שהסכינים שלהם לא ממש איכותיים, זה סכין שיכולה לפצח אפילו קרח ודברים קשים, לא שאני מעוניין בזה כרגע, אבל... ודבר נוסף, יש לו חיבור חזק מאוד לחלק של המתחנה. חיבור מהסוג הזה הוא חיבור הרבה יותר איכותי מאשר חיבורים אחרים שראיתי, והוא פשוט מאוד יחזיק מעמד יותר זמן. אני אראה לכם חיבור אחר, רק שתבינו את העיקרון לצורך השוואה. אז תראו, יש לכם סוג כזה שהוא פשוט מאוד עם הזמן החלק של המנוע נשחק או שזה נשבר, אז שתבינו את ההבדל. כאן יש לנו תמיכה חזקה. ודבר נוסף, המערכת הזאת מגיעה עם אספק של 1000 וואט, שזה פשוט מאוד אדיר. אתה יכול לשים בפנים, סתם לצורך הדוגמה, רק שאין את הכוח, פולי קפה, זה יוציא לכם אותם תכונים לגמרי. אוקיי, אז מה אנחנו מקבלים בפנים? אנחנו מקבלים איזשהו מחלית כזאת, אם אנחנו רוצים לקחת לדרך, גם כן קלה לניקיון. אתם רואים הגומי של הממוקם פה בצד, היא קצת גדולה מדי, אני לא יודע אם הייתי לוקח דבר כזה איתי לדרך, אבל יש. ואנחנו מקבלים גם מחלית כזאת, שוב פעם הגומי פה לאיתום. אנחנו מקבלים את המחלית הסטנדרטית שאיתה אנחנו טוחנים בעצם, ואנחנו מקבלים את המערכת עצמה יחד עם אחריות של שנה. תסתכלו, מערכת גימור מתכת, כפתורים סטארט סטופ, אוטו בלנד ופאוס, והחיבור החזק שלו. יש להם כאן מין פומפות כאלו שהן פשוט נצמדות לשיש, והנה האספק 1000 וואט. בחיפוש באינטרנט אחר המוצר שנקרא סלמור מצאתי כל מיני, ובמוצר הזה לא מצאתי הצעת מחיר פחות מ-300 שקל. זהו, אני מקווה שהמוצר יעשה את שלו, ותוך חודש, חודשיים אני אוכל להפסיק להשתמש בו, או כמה שיותר מהר. וואו, איזה כיף! אז בואו נתחיל. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם בדוש, אתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.